שלום לכם, ברוכים באים לערוץ גיק גיים, והיום אנחנו במהדורה ראשונה של חדשות השבוע וגיימינג. אז בואו נעבור מהר, תנו לייק לנושא הראשון שלנו. יש שמועה שמסתובבת שיכריזו על עוד פרויקט של סיילנט היל בקיץ הקרוב, ואני אישית לא שיחקתי סיילנט היל, לא יודע מה איתכם, אבל סיילנט היל כבר לפי מה שאני יודע הרבה זמן לא היה לא פעל בכללי, אז לדעתי היה מגדיב והיו עושים איזה, לא יודע, איזה סיילנט היל טרילוגי כמו שעשו עכשיו למאס אפקט, מאס אפקט לג'נדרי אדישן, אז יעשו אותו דבר לסיילנט היל, זה יהיה מאוד מגניב. עכשיו, משחק סטריט פייטר 2 חוגג 30 שנה. שראיתי את זה מאוד התלהבתי, כי סטריט פייטר 2 הוא לדעתי משחק המחוקות הכי טוב שקיים. אבל בזמן האחרון סדרת סטריט פייטר בכללי התחילה להידרדר. שיחקתי עם סטריט פייטר 5 לפני כמה זמן, והוא היה, הוא לא היה כמו המקורים, הוא לא היה לי כיף. יותר מדי דמויות, יותר מדי, לא יודע, הוא כבר מורטל קומבט תוקף אותו בכל כך הרבה, שכבר אין לו מקום בעולם הזה. אם הם היו עושים איזה, מה שיציל אותם לדעתי, זה לעשות איזה, לא יודע, איזה רימייק או איזה רימאסטר סטריט פייטר 2 ו-1, מה שעשו לטוני הוק, אז שעשו אותו דבר, זה יהיה מאוד מגניב. עכשיו, כנס E3 התקיים באונליין, וגם יש שמועות שסוני תצטרף אליו, כן, יש שמועות שסוני תצטרף אל הכנס. עכשיו, אני מקווה שהם יעשו את זה כאילו בקטע של, כמו שהיה האירוע של DC, שזה היה מאוד מאוד כיף לראות האירוע הזה. מקווה שהם יעשו אותו דבר, כזה סוג של שיחת זום או שיחת סקייפ עם כל מי שצריך להיות שם. זה יהיה מאוד מגניב. עכשיו, זוכרים שלפני כמה זמן הוכרזה סדרה של The Last of Us? אז היום, כאילו היום, לפני כמה השבוע, יצאה הצהרה שהכריזו על שחקנים לתפקיד ג'ול ואלי. עכשיו, לדעתי, אני לא אגיד על הבחירה של שחקנים, אני אגיד מה אני חושב על זה שיש סדרה בכללי של The Last of Us. לא נראה לי זה הולך לעבוד, לא נראה לי. אני, מה שהייתי מייעץ לנוטי דוג, לפני, זוכרים שהוכרז סרט של אנצ'ארטד שכבר סיים צילומים, רק מחכים, לא יודע, נראה לי הוא בשלבי עריכה או דברים כאלה. מוזר שמשהו סיים צילומים לא שמענו עליו כלום. אני הייתי מעץ לנוטי דוג קודם כל לתת לסרט של אנצ'ארטד לצאת, היו גם מוצאים אותו ב-HBO או משהו, ואז אם זה הלך להם בכלל הקטע, אבל לדעתי זה משהו אחר, כי The Last of Us ואנצ'ארטד הם יחסית שונים אחד מהשני, אז זה היה מגניב אם הם היו קודם כל היו עושים את זה. ולא נראה לי ש The Last of Us 2, כאילו The Last of Us לא אמרו שזה בהכרח 2, אמרו The Last of Us, לא נראה לי שהוא צריך סדרה בכלל, כאילו לא נראה לי זה הכרחי בשום צורה אישי, נראה לי זה סתם שחיטת כסף כזאת או אחרת. עכשיו לנושא האחרון שלנו, Ratchet and Clank החדש קיבל סוף סוף תאריך, הוא יצא ב-11 ביוני השנה בשנת 2021. עכשיו, Ratchet and Clank, אני המשחק חדש כמובן, אני מאוד אהבתי שהכריזו עליו, כי לדעתי הוא מנצל כל כך טוב את היכולות של הפלשן 5, אבל כל כך טוב, לדעתי אם הוא היה בפלשן 3 לדוגמה, היה בו בגים יותר משל סייבר פאנק כפול מיליון. אז כן, זה היה המדורה שלנו לשבוע, תעשו שייר, סאבסקרייב, לייק, פעמון לא חובה, אבל תעשו אם אתם רוצים לראות לפני כולם את הסרטונים. יאללה ביי! תנו לייק, נתראה בפעם הבאה בגיק גיימס.